ממשיכים חלק ב' על רבי מאיר בעל הנס ורבי יהודה ענתותי. הנחש מגיע וכמובן רוצה להרוג את רבי יהודה ענתותי. רבי מאיר בעל הנס, כך כותב במדרש, הוא שואל אותו, את הנחש, כן, מה מעשיך כאן? אומר לו, הקדוש ברוך הוא שלח אותי להרוג את יהודה ענתותי ואת בני ביתו. אמר לו, מדוע? הוסיף רבי זישו, רבי מאיר בעל הנס, אמר לו, מכיוון שאף פעם מחייו לא נתן צדקה. ככה השיב הנחש. שמע רבי מאיר על מערכו מפני החיה הנוראה הזאת, אשר עמדה להקיש, לנשוך הכוונה, ואמר, הלא רק לפני שעות נתן לי יהודה זה לאכול מלחמו ולשתות מיינו. הוא אף נתן לי כיכר לחם משלו כצדה לדרך. והצעה, צא, צא מכאן נחש. תראו מה זה צדיק. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. תדעו לכם, כל אחד פה יכול להיות צדיק. מי שיזכה את הרבים, להעביר את הסיפורים, להעביר את הסיפור הלאה. זה כאילו אתם סיפרתם, זה לא אני, אני אתן לכם במתנה את כל השכר. אבל ככה, מי שמזכה את הרבים, כל הברכות ניתנים על ידו. לכן רבותיי, תזכו את הרבים. כן, זה חשוב מאוד. טוב, אני ממשיך את הסיפור. אמר לו, צא מכאן מיד. אין לך לפגוע, אין לך לרשות לפגוע בו לרעה, לא ביהודה ולא בבני ביתו. בתוך כדי דבריו, דחף רבי מאיר את הנחש החוצה, וסגר בעדו את הדלת. שוב פנה רבי יהודה, רבי מאיר, אל יהודה ענתותי. אמר לו, תשמר לך, תיזהר שלא תפתח את דלת הבית עד בוקר, הגזירה עוד לא הסתיימה. ושניהם עברו לנוח כמעה, כוונה מעט. עברה שעה, ופתאום נשמע מן החוץ קול המדבר כקולה של אשת יהודה ענתותי. האזין, הקשיב יהודה ענתותי לדברים, ושמע את קול אשתו המתחננת, מבקשת ממנו, כן, אנא יהודה, פתח נא לי את הדלת, קר לי מאוד. כך הוא שומע את אשתו. רבי מאיר אמר לו, תיזהר לפתוח את הדלת. זה לא אשתך, זה הנחש, אשר מחכה את קול אשתך. יש לו בדיוק כמה שעות עד הבוקר להרוג אותך, אחרי שהוא יעבור הבוקר, יתבטל הגזרה, תמתין, אל תתפתה, כי הוא רוצה להיכנס לבית. הסביר לו ככה רבי מאיר. עבר זמן מה, ושוב נשמע מן החוץ כל תחינה. הפעם, כן, כל בחייה, כל תחינה, של אחד מבניו, אבא, פתח לי את הדלת, אנא, אבא, אני מבקש ממך, רחם עליי, אני פוחד מהחיות הרעות, שתבונה לטרוף אותי כאן. אתה שים לב לקריאה הזאת, אמר לו רבי יהודה, רבי מאיר בעל הנס, תיזהר. ומזהיר, זה לא בנך, זה הנחש. כן, לך תשכב על מיטתך ותישן, ואל תעז לפתוח את הדלת. וכך הופיע הנחש במשך כל הלילה. מדי פעם אחרי הדלת, כשהוא משמיע כל מיני קולות שדומים לקולותיהם של בני ביתו של יהודה ענתותי. אך בכל פעם, רבותיי, שרצה יהודה לפתוח את הדלת, מנע ממנו, הכוונה, עצר אותו רבי מאיר בעל הנס לעשות כן. כאשר נוכח, הכוונה, כאשר ראה הנחש, כי לא יצליח למלא את השליחות, שהוטלה עליו משמיים, השליך את גופו בכוח לארץ וקרא, אוי אוי העליונים משמיים גוזרים, הכוונה מצווים, והתחתונים, הכוונה לבני האדם, מבטלים. ראיתם מה זה? הוא אומר הנחש, תראו מה זה, למעלה מצווים אותי הקדוש ברוך הוא. ופה בן אדם מגיע לדרגה כזאת שהוא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה לא הורג אותו. הוא חבט, הכוונה דפק, עיקה את גופו באפר, באפר הארץ, עד שמת. עם בוקר, שבו אשתו של יהודה ענתותי, בניו ובנותיו ממקום לינתם, במקום שהם ישנו כוונתי, לחש רבי מאיר ליהודה ואמר לו, תשאל נא את בני מתך אם היו כאן בלילה, אם קראו לך. אמרו לו, לא.
לא קראנו לך, אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר. איש מבינינו לא עזב את מקומו במשך כל הלילה. בוא נראה לך, אז אמר לו רבי מאיר בעל הנס, בוא אני אראה לך מי הוא זה, אשר השמיע באוזנינו את הקולות המתחננים. אמר רבי מאיר, הוא משך אחריו את יהודה אל החצר, וכאן, רבותיי, מראה לו משהו מדהים, על יד מפתן הדלת, הראה לו את הנחש שמוטל ללא רוח חיים. נתנו שניהם שבח והודעה לקדוש ברוך הוא. שבח והודעה לקדוש ברוך הוא, רבותיי. ורבי מאיר קרא בקול רם, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. אחרי שיהודה רבי שיהודה אנטוטי הודה בכל ליבו לרבי מאיר בעל הנס על כל החסד שהוא עשה איתו, נשבע כי לעולם לא ישיב ריקב בית פני העניים ולא ישלחם ביד, הכוונה לא ישלחם בידיים ריקות, אלא תמיד יפתח את ידו, הכוונה יפתח את ידו זה ייתן לצדקה, וכך עשה במשך כל ימי חייו. רבותיי, מכאן נלמד כמה חשוב לתת צדקה וכמה צריך להיזהר לא לשים כלב בבית שנובח על אנשי צדקה. יכול להיות שנגרם מיטה על האדם ויש לו כלב בבית, אתו אני אומר, אני פה לא דופק, יש כאן כלב נובח. רבותיי, אני ראיתי את זה במוחש, שני אנשים שאני מכיר עליהם כלב בכניסה. אני זוכר, אתו אני בא אליי ואמרתי, אני לא אכנס, הכלב לא עושה כלום. אמר, לא, אני מפחד, תראה איזה גודל הוא. פחד. למחרת, לצערי, אתו שכן נפטר. את הסוגיה למדנו יום לפני כן, על כלב, שלא שמים בפתח הבית, בערי ספר, שמים מאחורה. שיש לו מרפסת, ששים מרפסת מאחורה, לא מקדימה של הבית. בלילה אפשר לשחרר אותו מקדימה של הבית, כמובן לשים אותו, קשור אותו מקדימה, יש לו מי שיש לו חצר יכול לשחרר אותו וכתוב כמובן כלב נושך בחצר, או כלב בחצר, ששים לא יפחדו. אבל ביום צריך לדעת, תקשור אותו מאחורה, יכול להיות שבאים מבקש לך צדקה להציל אותך. הצדיק מלמעלה אומר, טוב, בוא ניתן לו ניסיון, כמו ביתו של רבי עקיבא שהייתה אמורה למות באותו יום. ביום חתונתה, ככה גילו על החוזה בכוכבים. והיא היחידה שראתה תעני בפתח ביתה, באותו יום של החתונה שלה. והיא הלכה, היה מנות ספורות בדיוק. והיא נתנה את המנה שלה לעני הזה. בבוקר היא שמה את הסיכה שלה בקטלים, אחרי שהורידה את האינומה. סיפרנו את זה כבר, יש את זה ב... והיא ראתה שהנחש מת. רבי עקיבא בא לראות אם היא חיה, כי הוא ימין בחוזה בכוכבים. כי פעם היו חוזה בכוכבים אמיתיים, לא כל היום, היום כל השטוטניקים והשקרים שיש היום מסתובב בעולם, שאף אחד לא יודע מימינו ומשמאלו. כל מתקשרים וכל השטויות האלה, הרמאות שהולכת באוויר. אז הוא ימין שזה חוזה בכוכבים אמיתיים, כמו אפטילס. והוא אמר לה, איך יכול להיות שאת חיה? ואז היא סיפרה לו את הסיפור, ש... היא נתנה אוכל לעני. אמר רבי עקיבא, הוא צדקה תציל ממוות. לכן, צריך להיזהר לתת צדקה, אדם נופק לך על הדלת, לא אתחיל עכשיו לעשות חשבונות. יכול להיות שהוא כן עני כשר, יכול להיות שזה אליהו הנביא, יכול להיות שזה נשלח מהשמיים של לתת צדקה. תן לו 3, 4, 5 שקל, או 2, 3 שקל, כדי פיטה. כמה עולה פיטה? אני אומר לכם שטוב לתת 20 שקלים, אבל מי שלא יכול, 5 שקל, פיתה ואשל, הנה קח 5 שקל. מה יעשה עם זה? כבר העניין שלו. ירצו שנזכה לעניים כשרים, הוא יזכה אותנו, שפע ברכה והצלחה, שיהיה לכם ראש חודש שמח, חודש של שמחה, חודש של קדושה, אמן כן ירצו, חזק וברוך.